יש ישיבות? הודו להשם, קירו ושמו, דיו ועמים, עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שירו בכל... זה מתכון להתאבדות, זה הדבר הזה. שים קץ לחיים, מה זה הדבר הזה? עוד לא קם דיכאון. ברוך שאמר, והיה העולם. עכשיו, זה אין את זה, זה אשכנזים וזה ספרדים, זה משתק לזה, זה כתה, כאילו. זה כאילו, מה שצריך באמצע, כאילו. זה לא היא ולא הוא, זה אה. זה צריך להיות כזה קשוח, כזה מפחיד. אז הבחור אומר, מה, שעה ועשרה? עכשיו, חזרה של הציבור, לפעמים לא מתאגד על החזנים של הציבור. מה אתה מותח? מה אתה מותח? שיבנו, אבינו, לתורתך, וקרבנו מלכנו. זה חזרה, אחי, תשחרר את האנשים. יש לי ציבה, קהילה אחד, יש לי הרבה סגנון הזה. שהוא יש בחסידות, והוא מאוד קרוב לרב הוורג'ל. הוא נוגע חג, הוא לומד את הפנימיות של החג וזה. עכשיו בעצם פה שם הרבה, כל הקפה מוכרים, ומי שמקנה עושה את ההקפה האחרונה, עושה את ההקפה. עכשיו זה אחרי לילה שלם שאנשים למדו. ואתם יודעים איך אנשים לומדים בו שם הרבה. בהתחלה באים בהרות, אלה הדברים, אשר ציבה, אשר... כעבור ארבע שעות, הם בזוהר, זה יש מה קרה. נו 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 יש אמירה של בית העלמין ירקון, חבל הזמן. אני בקטע הזה אומר לכהנים לצאת החוצה. נו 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 יש כזה דבר, אתה מגיע לפני בתיקים, אתה מגיע לזה, אתה אומר נו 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 ודדן מדימון נגמר ודדן חמר מדנון נגמר כאילו הספטאי לא רגמר נגמר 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 רק הנחיריים שני עובדות גמורים לגמרי, אתם יודעים, אני בשנה הבאה ושבוע עשרה, אני ב-12 יוצא להרצאות אז 12 עד 1 יש תקשור, 1 עד 2 תקשור, 2 עד 3 אתה רואה את הקהל כאילו אני בחצי עין נדחה, חצי עין נפטרה. שלוש עד ארבע, אני מרגיש במדה, מדה, פרמדיק. אני כבר זו, לוקח עד ארבע. פעם הייתי לוקח הרצאות גם מארבע עד חמש, עד שהפסקתי. פעם הזמינו אותי בבית כנסת של עיראקים, הגבאי הכי צעיר בן 85. אני התחלתי לדבר, נרדמו 10. אחרי 20 דקות כולם נרדמו. שמתי את הראש לסטנדרט. פעם הזמינו אותי לבית הכנסת של מזרחי בליל שבועות. אני דורש בדגל ישראל מולי. שלוש בלילה, אזרחי ישראל. מתן תורה וחג לאומי. הרבה מאוד ריקושטים, הרגשים, דברים בוערים פנימיים. בני אבנר אמר לי שאתם סתם יושבים כאן בבית הכנסת. מצוות התורה כעת להצביע מחל. עזבו את התרי"ג, עזבו את החינוך. הכל מחול לכם, מחול, מחול. בקיצור. חס וחלילה. רבותיי, שימו לב טוב. שימו לב. ראיתי שהם נרדמים, אמרתי, זה הזמן להתקיף. התחלתי לדבר כמו סאטמר. מוצא שבוע עשר, קבל טלפון, אגב, אמר לי, אל תחשוב שלא שמענו. עד עכשיו שלא שמענו, שמענו הכל, מה זה, הם לא מזמינים אותי. רבותיי, שמעו, גם הנשמה שומעת. אז, טוב, אחרי לילה שלם של שושנה רבה, הוא קנה את ההקפה השביעית, וזה ארוך. אתה שומע, אל נא הושנה, ברך נא, שקד נא, קרסתם אל מה, שקדים האגוזים נא, אבינו אתה אל נא הושנה, מצפה נא, מייחל נא, אפרסק נא, תן נא נא.
את הספרדים יש את הקטע שאתה יודע איך להגיד, את רוק, רסטמל ולימון, את הקטע שאני עושה כאילו, בונה אחי, שש בבוקר, תשחרר אותי בכל החלות ירקות בו, אחי. תשחרר אותי, ואז פתאום הוא צועק, אבינו שבא שמיים, קבץ וטרנברג, רצון, עננו, טוב. מה, זה לא נגמר הקטע של הסליחות, לא מבין מה קורה כאן, לא מבין מה קרה, עבדו עלינו. אז אתם יודעים מה עשיתי? ראיתי שיש לי גבאי גביל, יש לי גבאי, הוא רוקד, הוא מרוב שהוא בלחץ, הוא רוקד. הגבאי שלי עכשיו בהקפות שניות כבר, של השנה הבאה, הוא כל הזמן אומר, לגמור, היה לגמור. מתחיל סעודה שלישית, הוא מפנה לסעודה רביעית, בלחץ. בלחץ, פתאום הוא עושה, אל נא, מצפה נא, יחל נא, פרסק. יאללה, בויה, מה קורה איתו, בויה, מה קורה איתו? אז אני אמרתי, עכשיו מכתעים שעושים בשקט, כאילו, ואז מחכים לו, מחכים לו 10 דקות, עד שהוא מגיע לאל נא הבא. אז אמרתי לו שאפשר לדלג ולחזר את הסור, כן? סיימנו ישר 40 דקות להשלים את זה כזה. טוב שהיה לי תושייה באמצע הקרה תוך כדי. רבותיי, בקיצור על המעשה. אתה צריך להתחבר? טוב, זה הגזמת, כן? עוד פעם.